בסייעתא דשמיא נדבר היום על הלכות חג השבועות, מה שקשור לענייני היום טוב עצמו ומה שקשור לעצם חג מתן תורה. אז בסייעתא דשמיא נדבר על הדברים. ידוע שביום טוב, כן, יש דברים שאסורים ויש דברים שמותרים. כן, המשנה המפורסמת שכולנו מכירים, מסכת מגילה ובעוד מקומות, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש בלבד. זאת אומרת שבשבת יש לנו ל"ט אבות מלאכה, כן? וגם ביום טוב, אותן מלאכות שאסורות בשבת, אסורות ביום טוב, אבל חוץ ממלאכת אוכל נפש, הבערה והעברה להעביר מאש לאש, ומלאכת הוצאה, ככה כתוב, שאלה הדברים שהתירו ביום טוב. כמובן שצריך לדעת שמלאכת אוכל נפש זה כל מה שקשור ללהכין אוכל נפש. מן הדין היה צריך להתיר גם ללכת ולקצור חיטים, נכון? תוספות במסכת ביצה בדף ג' וכך פוסק מרן מביא שממלאכת, כן, לישה ואילך זה מה שהותר, זאת אומרת קצירה ותחינה, מכיוון שדרך לעשות בבת אחת הרבה, אז חכמים מסרו את זה. קצירה, קוצרים את השדה, לא קוצרים שיבולת אחת, קוצרים שדה שלם, נכון? בדיוק, ואז יהיה טרוד כל היום, לכן את זה חכמים מסרו. וזה אותו דבר, זה נפקא מינה להיום גם, כן? אדם רוצה ביום טוב לסחוט או לטחון וכולי, כן? יהיה אסור. אבל לבשל מותר, רק מה? צריכים ללמוד את הגדרים בדיוק של מלאכת אוכל נפש. מה נקרא אוכל נפש? ללמוד את הגדרים בדיוק לאשורם, מה נקרא מלאכת אוכל נפש. יש באוכל נפש שני דברים. יש אוכל שנקרא מפיג טעם, מה? לנפות קמח? מלישה ואילך, כן? לא, ברירה מותר ביום טוב לברור, כן? זה אחרי זה, מותר לברור, כן? אבל אפילו ביותר קל משבת, שבשבת הרי אנחנו יודעים שבוררים אוכל מתוך פסולת, נכון? וזה לא משנה מה מרובה על מה. יכול להיות שיש הרבה אוכל וקצת פסולת, אז בשבת אנחנו בוררים אוכל מתוך פסולת. ביום טוב זה לא ככה. אם האוכל מרובה על הפסולת, יכול לברור את הפסולת כדי למעט בטרחה. עכשיו, יש באוכל שני סוגי מאכלים. יש אוכל שנקרא מפיג טעם מהיום למחר, ויש שאינו מפיג טעם. אני אתן דוגמה. ידוע שתפוחי אדמה אפויים, כן? אם אני אכניס אותם למקרר ואחמם אותם למחרת, זה לא אותו דבר, אין מה לעשות. אם כמה שיסבירו לנו שאתמול הכנו את זה, מה, רק אתמול זה לא יעזור כלום. זה נקרא שכבר קיבל חצי טעם של מקרר, וזה נקרא מפיג טעם. אבל יש דברים אחרים שהם לא מפיגים טעם, למשל אורז. שים אותו במקרר, סגור טוב, תחמם אותו למחרת, אלא אם כן אתה איזה ענין טעם גדול שמרגיש בכל דבר ודבר. מה? אם אתה עיראקי, אתה אומר, העיראקים יודעים לאכול אורז, כן? אז זה לא נקרא, למשל עוגה, להכין עוגה זה לא... פחות לדבר על אוכל, בסדר, פחות לדבר על אוכל, כן? אז דבר כזה נקרא, עוגה למשל, זה נקרא לא מפיג טעם. תכין עוגה לכמה ימים, שים אותה במקרר, תוציא אותה עוד יומיים שלושה, אותו דבר, הכל בסדר. עכשיו, זה מחלוקת מרן והרמה לגבי אוכל שאינו מפיג טעם. כתוב, במרן כתוב, כן, שמותר, כתוב שיש פוסקים שכתבו שגם זה צריך להחמיר בזה, אוכל שאינו מפיג טעם, כן? שלא להכין ביום טוב. למשל, אורז, כן, שהוא לא מפיג טעם, להקפיד, לדעת הרמה, אסור בכלל להכין את זה. למה? כי יכולת להכין מאתמול, כן? וזה היה נשמר, והרמה כותב, גם אם הוא לא הכין, הוא רוצה להכין ביום טוב, שיכין בשינוי. כך הוא כותב הרמה. לדעת מרן, לא מחלקים בזה מותר, אבל כתוב שצריך להחמיר בזה. ובאמת, מי שיכול להחמיר ולא להכין, זאת אומרת להכין רק דברים שמפיגים טעם, תבוא עליו ברכת הטוב. כי יכולת להכין מאתמול, אז למה לטרוח ביום טוב? אמרתי, אם זה לא מפיג... אורז לפרסים זה משנה, אז לפרסים מותר. אני אומר ברצינות, אם זה מפיג טעם, וזה לא טעים לו, נדבר על דברים שבכללות לכולם זה אותו דבר. אדם שיגיד, תשמע, אתה יודע שפעם כתוב שמותר לשחוט ביום טוב, נכון? אתה מכיר את המשנה הראשונה? המשנה הראשונה של מסכת ביצה, כולם מכירים, נכון?
מה כתוב שמה? שאפר קירה מוכן הוא, יחפור בדקר ויחסה. למה מותר לשחוט ביום טוב? היה אפשר לשחוט מאתמול, מה כל כך הלחץ לשחוט ביום טוב? הסטייק הוא לא אותו דבר. הוא לא אותו דבר. היום תגיד, אנחנו נכנסים לרשתות וקונים בשר קפוא, מסתכלים על התאריך ורואים שעוד מעט עושים לו חלקה, כבר גיל 3 עוד מעט, כן? אז איך זה יכול להיות? תשובה פשוטה, היום אנחנו לא מבינים בטעמים. קונים בשר קפוא וזה בסדר וטעים לנו, אבל פעם ידעו להבחין בטעמים. לא צריך פעם, היה אפילו יהודים שלפני 70-80 שנה שהיו מבחינים בטעמים וכתוב. אתם יודעים, בהלכות שבת יש הלכה, מרן כותב בסימן שי"ח. השוחט, מה אתה אומר? היינו זוכרים בדור שלנו שהיינו רואים אותם שוחטים. זה כן. כתוב במרן בסימן שי"ח בהלכות שבת, השוחט בשבת לחולה. מה זה שוחט בשבת לחולה? איך עשיר לך בזה? הגיע הרופא, בדק אותו חולה שיש בו סכנה, צריך בשר. מה צריך בשר? תוציא לו בשר, אין בעיה, בוא נוציא לו עכשיו קריים מהמקפיא ונכין לו אותה. מה שוחט בשבת? הרופא אומר שצריך שחוטה של היום, שחוטה של אתמול לא יעזור. תשאלו מה אתה, מה ההבדל? הם בקיאים בטעמים, כן? ולכן מותר לשחוט ביום טוב. עכשיו, כשאנחנו באים לבשל ביום טוב, צריכים לדעת כמה דברים. קודם כל, הדבר הראשון שאסור להדליק אש ביום טוב. זה משנה, אין מוציאין אש לא מן האבנים ולא מן המים, ולא, אסור להדליק אש ביום טוב. איך מדליקים, איך גורמים לאש? על ידי העברת אש. משאירים נר דולק מבעוד יום, כן? וממנו מעבירים. אבל מי שהדליק אש, מותר לך לקחת ממנו את האש? אם הוא הדליק, זה מחלוקת, כן? רוב הפוסקים מביאים שאפילו נר שהודלק באיסור מותר, כן? יש תז, תורי זהב, שכותב שגם זה אסור כי זה יצא בעבירה. אבל צריך ללמד את האנשים, זאת אומרת, גם אנשים... דרבנן, כן, כן. צריך ללמד את האנשים, רבותיי, ולדעת, כן? יש הרבה כאלה, בייחוד מבוגרים, שחושבים שביום טוב אפשר לעשות הכל. כן, יכולים להדליק את האור, אסור, יום טוב, אין בין יום טוב לשבת, אלא אוכל נפש בלבד. אפילו ההדלקה צריך להקפיד, כן? לדעת איך מדליקים. למה? לפעמים נותנים לילד, אומרים לו, לך תדליק את הזה, הוא לוקח את שיפוד מעץ, כן? מעביר ועושה לו פו, מכבה אותו, כן? הרי לכבות ביום טוב אסור. מניחים אותו שיתקבל לבד. עכשיו, שמעבירים אש, צריך לדעת את ההלכות, איך עושים את זה. עכשיו, יש כאלה, אני חושב שדיברנו על זה כבר כמה פעמים, וכדאי להזכיר את זה ולרענן את הדברים, שעצם ההדלקה ועצם הכיבוי שתכף נדבר, גורמים להם הרבה תרדות. הרי הכיבוי עצמו הוא בעייתי ביום טוב, אסור לכבות ביום טוב. אז יש שיטה אחת שהיו עושים, פעם, היום אני כבר לא רואה שכל כך עושים את זה, מכינים קפה, מחליטים שרוצים לשתות קפה, שמים את הפינג'אן, זה גולש, זה לא מוצלח. אני אסביר לכם גם למה זה לא מוצלח. תנסה, הנה, אז יש לנו פה עדות, מעשה רב, מהרב. מה? זה לא זה. עכשיו, כן, סיפר לי פעם מישהו שעשה את זה עם הקפה, הוא מנסה להזיז אותו, וזה לא זה בסוף, הוא התחיל כבר לכוון אותו, ובסוף זה נכבה, אבל הוא קיבה, זה לא... אז קודם כל צריך לדעת שמי שעושה את זה לא גרמה נקרא. כל דבר שאתה עושה בלשון הגמרא זה נקרא גירה דילה, גירה בארמית זה חיצים. כמו שבן אדם ישלח חץ על מישהו ויגיד לו, הרגתי אותו בגרמה. לא, זה לא אני, זה החץ. מה אני אעשה שהחץ בא אליך? אני לא כיוונתי, אני... עד שהגיע ועד ש... זה לא, כן. התחרטתי בדרך, אבל היה מאוחר. זה נקרא בלשון חז"ל, זה גמרא במסכת בבא קמא בהתחלה שם, זה נקרא גירה דילה, החיצים שלו. אז כשאדם בא ומכוון אותו, איך הוא, באיזה זווית הוא יישפך, כן? זה כבר כאילו הוא שפך וזה כבר לא גרמה. עכשיו, כמובן שמי שעושה את זה וזה נכבה לו, אז צריך לדעת שצריך לשתות את המים האלה אחרי זה. למה? שלא יהיה סתם. הרי אסור לבשל ביום טוב סתם, נכון? מותר לבשל ביום טוב לצורך היום טוב, אבל שלא לצורך היום טוב, אסור, כן? יש עוד פטנט שיצא גם לפני הרבה שנים, יש לזה עוד את ההסכמה של רב שלמה זלמן אוירבך, אז זה סביר להניח שמעל 30 שנה, לא, הכף זה חדש, הכף זה 10 שנים אחרונות, אני מדבר, הכף זה גם לא, זה תכף מדבר על הכף, זה גם לא כל כך ברור שזה... אסור לכבות כי זה לצורך, אם אני מכבה לצורך. מה לצורך? איך הכיבוי שלך לצורך? אני צריך שיש ירד גז במכל. זה לא לצורך, זה לא נקרא לצורך, זה נקרא לצורך שלא ייגמר הגז, זה לא נקרא לצורך. זה לא נקרא כיבוי לצורך. כיבוי לצורך זה משהו אחר, זה לא נקרא לצורך. זה נקרא עם הקו, כמה פולדת. טרמוקפל קוראים לזה, אבל תכף נדבר על זה. יש עוד דרך שיצאה לפני 30 שנה, קצת יותר,
שזה נקרא חגז, מתחבר לצנרת של הגז, מכוונים אותו לפני שמדליקים, ואז זה גרם כיבוי. פה פוסקים, מרן הרב עובדיה התיר את זה, ומותר להשתמש בזה. למה, שלא התיר את זה? יש כאלה שאמרו שזה קצת יותר מגרמה, אבל הרב שלמה זלמן נוירבך ומרן הרב עובדיה התירו את השימוש של הדבר הזה, ואין איתו בעיה. יש עוד דבר, האמת שאני ניסיתי לעשות את זה, כמובן ביום חול, לא בשבת, לא ביום טוב, לא הצלחתי. יש את החיישן של הגז. כן, הרי אני אתן הקדמה קודם. היום בכל הקיריים חשמליות, קיריים אלקטרוניות, זאת אומרת יש מצת אלקטרוני. עכשיו, המצת הזה, חוץ מהאלקטרוניקה שיש בו, יש בו עוד את החיישן שמתחמם מהאש, וכל הזמן שהוא חם, הוא מאפשר מעבר של גז. ברגע שהוא מתקרר, אין מעבר של גז. זאת אומרת, אם נכבה הגז פתאום, השארנו גז דולק והוא נכבה, זה הטרמוקפל הזה, זה עובד, אבל זה יוצר מעגל על ידי, זה כל הפוסקים דיברו על זה, על ידי החום הוא יוצר מעגל. קראתי על זה, על ידי החום הוא יוצר מעגל. זה לא תמיד עובד, וביום טוב, ביום חול אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, את כל הניסיונות, תעשה עובד, לא עובד, אין בעיה, אבל ביום טוב לעשות את הניסיונות, ובסוף בטעות תרים את החצובה של הגז, אז זה באמת יתקבע, זה בעיה. יש המלצה טובה, אני אישית משתמש בזה בבית, וזה דבר מאוד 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 טוב, זה לא להשתמש בגז בכלל, זה להשתמש בקיריים חשמליות. לקנות קירה של 2 שמתחברת לחשמל, זה לא צריך תלת פאזי, זה מתחבר לחשמל רגיל, אתה שם אותו עם שעון שבת, שואל את האישה באיזה שעה היא מתכננת את הבישולים, בדרך כלל זה נגיד מ-9 עד 12, משאיר אותו דולק עם שעון שבת, הוא נדלק לבד, הוא נכבה לבד, לא נכנסת לבעיה, לא של העברת אש, ולא של כיבוי, ולא של שום דבר. פלטה לא יכולה לבשל, אני מדבר על קירה חשמלית. פלטה אין לה כוח לבשל, זה פי 4 בעוצמה. יכול להגביר את העוצמה שלה? לא, אסור להגביר, בחשמלי אסור להגביר. יש תשובה, באש להגביר מותר, כי זה כמו להעביר אש. להנמיך יש דעת, כמדומני הרב בן ציון אבא שאול כותב על זה, שאם זה לצורך, התבשיל למשל אורז בהתחלה, כמדומני שהוא מביא שם שמותר, כי זה... שהוא אומר להעביר גז אחר על נמוך, לא להנמיך. אם אני זוכר נכון, הוא כותב שאם זה לצורך, אני לא זוכר, אם אתה ראית ברור, אז אתה יודע. אז זה עצה טובה, אבל כמובן, אדם שרוצה לבשל ביום טוב, שילמד קודם כל את ההלכות. מה? צורך בישול אסור להנמיך? זה מה שהוא כותב שם, שאם זה צורך הבישול, כמדומני שככה הוא מביא, ראיתי את זה לפני הרבה שנים, אבל צריך לראות את זה עוד פעם, כמדומני שהוא כותב שאם זה לצורך התבשיל, כי ככה זה האופן של התבשיל, עוד פעם, אם אני זוכר נכון, צריך לראות את זה אחר כך, אז אל תתפסו אותי על המילה, אני לא זוכר. צורך הבישול עצמו, מה משנה, אופן, לא אופן, אני לא צריך יש נמוכה. נו, תמיד צריך נמוך. להנמיך, לא, להנמיך, לא, אז אתה צריך לכוון אותו מלכתחילה לנמוך. לא, אבל אני רוצה בהתחלה נגיד... אז עוד פעם, אם זה האופן של הבישול, אם זה האופן שלו שבהתחלה גבוה ואחרי זה נמוך, אמרתי כמדומני שהוא מביא ככה, אני לא זוכר, צריך לראות את זה בפנים. הרב, זה האופן של כל בישול. שמה, בהתחלה גבוה ואחרי זה נמוך? אם אתה רוצה בישול טוב, לא, אם אתה רוצה שיתבשל לך טוב, זה... בישול פרסי. לא פרסי, לא משנה איזה בישול. לבוא להביא לחום, זה כן. אתה מתחיל אותו גבוה. מתחיל לו גבוה. אמרתי, כמדומני... הרבה זמן, זה הבישול הכי טוב. כמדומני שבהלכות יום טוב ככה הוא מביא, אבל אני לא זוכר כל כך טוב. רגע, ולהגביר גם אפשר? להגביר זה משהו אחר, זה כמו להעביר אש, כן? להגביר עד אפשר מה הבעיה למי שבא מנגל, אם בבית? אתה עושה מנגל, סתם דוגמה, ויש לך יותר מדי אש. מנגל, אז אני... לא, זה כיבוי. זה ודאי שאסור. אבל אי אפשר להגיד... מה? אם אתה גורם לגחלים להתקבות על ידי פעולה מסוימת, אסור. יש מה שהגמרא אומרת, שהבשר, אדם היה מטפטף ומחבא, זה אומרת הגמרא שמותר, כי זה ככה הדרך, אין משהו אחר. אבל לבוא ולחבות את המנגל, כן, לכבות את המנגל כדי שהגחלים יבערו וחלק מתקבע וחלק נדלק, זה ודאי שאסור, כן? רגע, התעכב על הקירה חשמלית, כי יש לי קירה חשמלית בבית, בוא, אני חושב שאני קירה חשמלית. מצוין. אין לי גז בבית בכלל. אינדוקציה או רגיל? רגיל. כן. קרמי, זה נקרא קרמי. השיטה שהוא עובד, הוא מתלהט, הדבר הזה, 20 שניות, אחר כך הוא נכבה. אתה לא עשית כלום. רגע, זה השיטה שהוא עובד. כן. והוא נשאר חם, הוא שומר על חום. עכשיו, אני שואל עוד פעם,
איפה יש בעיה, נגיד, להנמיר אותו כשהוא נכבה? הוא חשמלי, לא? כן, אבל... אסור להנמיר חשמלי, זה זרם חשמלי. אין מה לעשות, זה זרם חשמלי. אבל הוא קרקע כבוי. אסור, גם בזרם חשמלי. אבל הוא כבוי כרגע. לא, אין חשמל, אין חשמל. כרגע, הלהט הזה הוא כבוי. אבל אתה תסובב זה ידלק. לא, הפוך. אז מה? אתה עכשיו, הוא נתחמם, הוא נכבה. הוא לא מתלהט כרגע, הוא לא אדום, הוא רגיל, הוא נכבה. הוא כבוי, אין זרם חשמלי בפנים, אתה בטוח ב100%? לא, מה זה אין זרם חשמלי? כרגע הוא כבוי. הוא כבוי ואין זרם חשמלי בפנים, אני לא סתם שואל, אני יודע למה אני שואל אותך, אני אסביר לך. לא, זה לא אלקטרוניקה, זה חשמלי. זה אלקטרוניקה, זה כן אלקטרוניקה, הוא מדבר קירה חשמלית, קירה חשמלית הוא מדבר. הכפתור הוא מכני. הוא מכני, כן, אבל השאלה... אני אסביר לך את השאלה שאני שואל, יש דברים, כן, שכרגע הם קבועים. לא, הכפתור דולק, אבל הם קבועים, כן? קבועים מתרמוסטט וכל מיני דברים, בסדר? ברגע שאני אבוא ואכבה, זה אוויר למצב 0, אני גם משתק את התרמוסטט. לא זה 0, אני מוריד אותו ל1. מוריד אותו ל1, שיתקתי את המעגל החשמלי שיש בפנים. זה דבר שצריך לדעת באופי של הדבר עצמו, כן? אם הדבר הזה הוא גם ככה היה כבר כבוי ואני רק העברתי אותו ל0, זה כמו גרם כיבוי. אבל אם עדיין יש שם זרם חשמלי, של כל מיני סריקה או ביקורת או כל מיני דברים פנימיים, ועכשיו אני בא ומעביר אותו ל0 ושיתקתי את זה, זה כבר לא גרם כיבוי. אתה מחבר אותו. לא משנה, זה לא משנה 0 או 1. כרגע במקום להתלהט בעוד... זה לא משנה. במקום להתלהט בעוד רבע שעה, הוא יתלהט בעוד חצי שעה. אז אני אומר, אם עכשיו אני גורם במה שאני עושה, בפעולה שאני עושה, אני מבסט איזה זרם חשמלי, עזוב, לא אמרתי 0, אני מוריד אותו ל1, ועל ידי כך אני גורם לאיזה תזוזה של מעגל חשמלי, של זרם חשמלי, זה כבר לא גרמה, זה אסור. זה ודאי שאסור. אז זה... זה מה שקורה שם, הרב, זה מה שקורה. ואתה רק מגביר או מוריד אותו. אסור גם. אסור גם. זרם חשמלי, יש תשובה בחדשים, ביום טוב החדשים של הרב בילקוט יוסף, הוא מדבר על זה מאוד מאוד בארוכה. היו כאלה שרצו להתיר והוא שולל את זה מכל וכול, בתנורים חשמליים. היו כאלה שרצו להגיד שזה כמו העברת אש. איפה המלאכה שאתה... מה זאת אומרת? אני בא ומגביר זרם חשמלי. היו כאלה שרצו להגיד שזה כמו העברת אש. אבל הוא שולל את זה מכל. כדאי מאוד לראות את התשובה שלו בפנים, בילקוט יוסף החדשים. מה זה חדשים? כבר כמה שנים. הרב, בשבילה, בחגז, בוא נגיד בן אדם מדליק את הגז בלי ההצתה, כאילו מוציא מהחשמל מערב זה, מדליק את הגז הכל, וכשמסיימים לבשל, אז כאילו סוגרים את הברז. למטה. או למטה, או סתם דוגמה מהבלון. היו כאלה שרצו להגיד שזה גרמה, כי מדומני שמביאים על זה הפוסקים שלא לעשות את זה. למה? כי זה לא נקרא גרמה, אני אסביר לך למה זה לא נקרא גרמה. היו פעם כאלה שרצו להתיר את זה, לסגור את הבלון. כי לוקח אפילו יותר מכמה שניות. הגז הרי עולה למעלה, כן? הוא עולה. עכשיו, כשאני גר בקומה שלישית או רביעית, לוקח לו כמה זה, אבל זה לא נקרא גרמה. זה לא נקרא גרמה. זה לא נקרא. כי גרמה, כל הגדר של גרמה, זה נקרא כוח שני. אני עשיתי ומהפעולה שלי כביכול לא קרה עכשיו כלום. היא גרמה למשהו אחר שיקרה. פה אני סגרתי את הבלון, כן? זה שיש עכשיו בטכנולוגיה של הגז שלוקח כמה שניות, וזה לא כמו חשמל שבאותו רגע זה נכבה, זה לא נקרא, זה כמו שאמרתי, זה לשלוח חץ. שלחת חץ, לוקח לו זמן עד שהוא מגיע. יש חץ שמגיע, איך הכתבה מאיראן, כמה זמן לקח לו? 9 שעות, נכון? לא אמרנו להם גרמה, נכון? טוב. בעניין שבועות. הרב, לא הבנתי, אבל למה לאסור את התוספת זרם או ההפחתה של הזרם? שם מביאים שכל... שמה? זרם חשמלי אסור, כמו באסור ביום טוב. אבל זרם כבר קיים. אז מדברים על זה אז מדברים על זה שם בארוכה, שעצם ההגדלה של הזרם, זה לא מה שהותר, זה לא דומה להעברת אש. בהעברת אש לקחו אש קיימת, ומאש קיימת לקחו עוד אש. זה לא מה שהותר. היו כאלה שרצו לטעון את הטענה שלך. תקרא את התשובה שלו. אם אתה טוען שזה אש, אז אתה אומר זה לא אש, אז סבבה, זה לא... זה לא אש. אם זה עניין של סגירת מעגל... לא, זה לא סגירת מעגל. המעגל קיים כבר. זה לא, בונה וסותר זה רק לחזון איש. שאר הפוסקים לא הלכו עם בונה. מי שאומר בונה וסותר זה משהו אחר, זה החזון איש. הפוסקים לא כל הפוסקים הסכימו עם החזון איש, החשמל זה בונה וסותר. זה משנה את הכל. אתה יודע שמי שאומר בחשמל בונה וסותר, זה הופך את החשמל לדאורייתא גמור. אדם שהדליק אור בשבת זה דאורייתא. זה לא משנה אם זה לד, לא לד, הוא גרם למעגל חשמלי, אבל... זה משהו אחר, כי אז תמיד יש. נכון. טוב. מה קרה לחיצה ביום טוב? מה? חיצה ביום טוב. אז תכף נדבר על החיצה. קודם כל נדבר קצת על שבועות, נדבר אחרי זה על זה.
שבועות, רבותיי. בחג עצמו, כן, יש מנהג לאכול מאכלי חלב. כן, מנהג לאכול מאכלי חלב. עכשיו, יש בזה כמה דברים, פשוט נדבר על זה בקצרה. מה השורש של לאכול מנהג מאכלי חלב? למה אוכלים מאכלי חלב? נו, תביא לנו אחד. תורה, דבש וחלב תחת לשונך. כן, מה עוד? שירדו מההר, כתוב שהוא ירדו מההר, נכון? הר גבנונים, הר בשן, יפה, חזק וברוך, כל הכבוד. כתוב שירדו, שזה היה מעמד הר סיני, חזרו לבתיהם אחרי זה, ולא היה להם מה לאכול, כן? למה? כי לא היה כלים, כל הכלים היו נטרפו, והיה צריך, אם רצו לשחוט, היה צריך הרבה מלאכות, לנקר את החלבים האסורים, ולכן אכלו מאכלי חלב. ובגלל זה אוכלים מאכלי חלב בשבועות. עכשיו, צריך לדעת, יש כאלה שנוהגו לאכול בלילה. אני יודע שאצל הספרדים זה קצת קשה. רוצים לאכול, יש כאלה שזה מהמלאכות הקשות של המקדש, כן? לאכול קוטג' בלילה זה מהמלאכות הקשות. אז יש בזה כמה דברים. יש כאלה שאוכלים בלילה, יש כאלה ביום זה שאלה, כי עדיף לאכול בשר ביום כדי לקיים מצוות שמחת יום טוב בבשר וביין. יש דבר שעושים אותו הרבה, וזה דבר מאוד מאוד מקובל, זה לאכול בלילה בשרי, בבוקר אחרי התיקון שמגיעים, שתכף נדבר על התיקון, כן? מגיעים בבוקר, עושים קידוש קטן, ואוכלים מאכלי חלב, כן? ואחרי זה אוכלים את הסעודה הבשרית. דרך אגב, לפי הזוהר, כמדומני, כן? לפי הזוהר, כתוב שאת החלב כדאי בבוקר לאכול, כמו שאמרנו אחרי הזה. אתם יודעים למה? כתוב בזוהר, כן? שהשבעה השבועות שבין פסח לבין חג השבועות, כן? זה כנגד 7 נקיים, ככה כתוב. הזוהר מביא שהבדיקת חמץ שעושים היא כנגד הפסק טהרה, ואז אחרי זה, כן, דם נאחר ונהפך להיות חלב, וזה החלב שאוכלים בבוקר, ככה כתוב. אז יש כאלה, כן, אוכלים בבוקר, העיקר, והאמת והשלום יאהבו, כן? שלא יהיה מלחמה ושלא יהיה מתי אוכלים את הבשר ומתי אוכלים את החלבי, כן? לעשות את זה בצורה טובה. לגבי תיקון ליל שבועות, אני זוכר בשנה שעברה דיברנו על זה די הרבה, כדאי מאוד להסתכל. הכף החיים מביא את דברי הארי הקדוש שכותב על זה דברים נשגבים עד כדי כך שהוא כותב שמי שנאור באותו לילה ולא עצם עיניו באותו לילה לא ישן, מובטח לו שישלים את שנתו. כתוב על זה דברים נשגבים, רבותיי, אם אנחנו יודעים 70 ברכות הקדוש ברוך הוא מברך אותו, כן? תחשבו כמה דברים יש על התיקון הזה. עכשיו, יש אנשים שבאמת חכם עיניו בראשו כתוב, מגיעים לבית הכנסת, עושים את התיקון, הרי עיקר התיקון זה בהתחלה עד חצות הלילה, כן? אפילו קצת אחרי חצות אם זה גולש, לקרוא את התנ"ך, 3 פסוקים ראשונים ו3 אחרונים, חוץ מהפרשות שמדברות על מתן תורה, כן? פרשת יתרו, משפטים ואתחנן, אז אותם קוראים מלא, וכן מגילת רות קוראים אותה מלא, כן? ויש שם עוד כמה דברים, בספר יחזקאל, על מראות אלוקים, הפטרות, נכון? זה התיקון. אחרי זה קוראים מדרה, מי שקשה לו אחרי זה לקרוא מאוד קשה, יכול לשבת וללמוד תורה, ללמוד גמרא, ללמוד תורה, ללמוד הלכות. העיקר, רבותיי, מה? יש פה שיעור תורה, או עדיף לקרוא, מה עדיף בתיקון הזה? בתיקון עדיף לעשות את התיקון, ומי שזה מאוד קשה לו, והוא מרגיש שהוא קורא ארמית והוא נרדם, עדיף שילמד, שילקח שיעור. אבל מה? לא, אני מדבר עם כולם, אבל מה? הכי גרוע, תדעו לכם, הכי גרוע, זה לעזוב את האישה בבית ולהגיד לה שאני הולך לתיקון ליל שבועות כדי לקבל 70 ברכות וכדי לקבל את כל ההבטחות ולהגיע לבית הכנסת ולישון זה עוד נגיד שהוא היה אנוס, אבל להגיע לבית הכנסת ולהתחיל לדבר בחוץ עם הסיגריה, מה יהיה עם זה ומה יהיה עם זה ואיזה רכב כדאי ואיזה רכב לא כדאי, כן? עדיף שיחזור הביתה וילך לישון על מיטתו ולא יפריע לכולם ולא יפריע לעצמו ויפריע לכולם. חבל. אתם יודעים, כתוב שהיצר הרע, כמו שאנחנו יודעים את הזמנים המסוגלים לכל דבר, גם היצר הרע מכיר הכל, יודע הכל. עכשיו הוא יודע שלבית הכנסת הוא לא יצליח להגיד לך אל תלך, כי אתה תלך. אז הוא אומר אין בעיה, אתה תלך.
אבל אני אחראי, אני אסדר לך, אני אחכה לך בחוץ עם הסיגריה, ונתחיל לדבר עכשיו מה קורה בסוף המלחמה, איזה בית מלון כדאי, זה נחשב ואיזה לא נחשב, ונתחיל לדבר על זה ונדבר על זה ונדבר על זה, ובסוף חוזרים בבוקר, הבן אדם מספר לאשתו שהוא תיקן את כל העולמות כולם, לא נשאר עולם אחד שהוא לא תיקן, כן? תיקן הכל, הכל מתוקן והכל מוכן ומתוקן לסעודה, וזה ממש ממש חבל. רבותיי, עוד הערה לגבי מאכלי חלב. מי שמתכנן לאכול חלבי, ממש סעודה חלבית, וכבר התחילו לקבל את המתכונים מבעוד יום, צריך לזכור את ההלכה בשולחן ערוך, בסימן צדיק זין, בחלק יורה דעה, שאין להכין לחם חלבי. זוכרים את ההלכה? אין להשין, למדנו את זה, אין להשין את העיסה בחלב, אסור להכין, חכמים אסור להכין לחם חלבי, או לחם בשרי, אלא אם כן מתקיימים אחד משני התנאים, כן? תנאי ראשון, אם הוא הכין בסעודה שמספיקה, הכין כמות שמספיקה לסעודה אחת. למשל, יש לו בבית, נגיד, 8 נפשות, כן? והוא רוצה להכין לחמניות עם חמאה. אז הוא מכין 12 לחמניות כאלה, 12 לחלק ל8, זה מתחלק, זה בסדר. אבל אם הוא מכין 30 לחמניות, 30 לא מתחלק ל8, לא, אף אחד לא יישב לאכול 3.5 לחמים, כן? אז הוא יגיד, לא, אולי יאכלו. דבר כזה אסור להכין, אם הוא לא הכין, אם הוא עשה את זה לסעודה שלא מספיקה. לדעת מרן, השולחן ערוך, צריך להספיק לו אותה סעודה, לדעת הרמה, אפילו לכל היום כולו. ספרדים מאוד מחמירים בזה, כן? וצריך שזה יספיק לסעודה אחת, או לחילופין יכול לעשות משהו אחר, לעשות סימן היכר, לעשות את הלחם עם סימן היכר. מה זה סימן היכר? בצורה מסוימת, צורה משולשת, צורה, לא, מדבקה לא מועיל. מדבקה מראש גם לא מועילה, צריך לשים משהו של היכר שידעו שהלחם הזה הוא לחם חלב, יראו את הסימן, יראו משהו מוזר, עד כדי כך, החוות דעת. במאפיות ששמים פה מדבקה גבינה, זה משהו אחר, זה בורקסים אתה מתכוון, לא לחם. לחם חלבי, בורקסים זה יותר קל כי אין דרך לטבל איתו. יש תשובה של הרב עובדיה, לא אוכלים בורקסים מרק, כן? אבל לחם אוכלים עם מרק. מטבלים עם הלחם. לחם זה יותר חמור מבורקס. לא רק הלחם, לא תבשיל ממולח פשטידה. תבשיל, יש פוסקים שרצו עטורי זהב, כמדומני רוצה להגיד את מה שאתה אומר, שגם תפוחי האדמה המוקרמים בגבינה צהובה יהיה בעיה, אנחנו לא פוסקים ככה, אבל לא פוסקים ככה. ההלכה הזאת נאמרה רק בלחם, שאסור להכין לחם חלבי או לחם בשרי, כן? עכשיו צריך לדעת החומרה. קצת מתוק אז זה כבר לא לחם. לא, כל דבר שהוא רגילות לטבל, זה לא משנה. זה לא משנה, לא משנה, אז זה לחמניה מתוקה, זה לא משנה. ברגע שיש לו גדר של לחם, לחמניה, לא משנה אם היא מתוקה או לא מתוקה, והיא חלבית או בשרית, זה אסור. עכשיו צריך לדעת, זה דבר כל כך חמור שלחם שנאפה באיסור, אין לו תקנה. החוות דעת, רבנו יעקב מליסה, יש לו חיבור שנקרא חוות דעת על הלכות בשר וחלב, כותב על לחם חלבי או לחם בשרי, כדי להמחיש לנו כמה האיסור הזה כנבלה מונחת לפניך. כמו שבשר שנתנבל, אין לו תקנה, אי אפשר להגיד נחזיר את השחיטה אחורה ונעשה אותה בסדר. אמרנו, אם השחיטה לא הייתה טובה, במה נתנבלה? אין מה לעשות, כן? אותו דבר פה, אם האפייה לא הייתה טובה, בזמן האפייה זה לא היה טוב, אין מה לעשות, זה צריך לזכור ולדעת. לי קרה כבר לפני כמה שנים, כן, סיימתי את התיקון, יצאתי מבית הכנסת, מישהו ניגש אליי, שאל אותי, אשתו הכינה, כן, איזה מתכון טוב, מתכון סודי, והכינה כבר כמות שישאר כבר לזה, ולא היה הרבה מה לעשות עם זה. זה אפילו לא היה איזה דעת של בטל וכולי, לא היה הרבה מה לעשות. אז צריך לדעת הדבר הזה ולהיזהר בדבר הזה. רבותיי, אנחנו מתקרבים לחג מתן תורה לקבל את התורה. והגמרא אומרת, אמר רב יוסף אלמלא ההוא יומא כמה יוסף היכה בשוקה. מכירים את הגמרא? הגמרא אומרת, אמר רב יוסף, כן? אם לא אותו היום שניתנה תורה, כמה יוסף היה, והתורה הפכה אותי להיות רב יוסף. רבותיי, צריכים לדעת שהתורה מונחת בקרן זווית לכל אחד. התורה לא ניתנה רק ליחידי סגולה. התורה ניתנה לכולם. כתוב בפרשת וזאת הברכה, איך הולך? תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. אומרת הגמרא, אל תקריא מורשה, אלא מאורסה. מה זה מאורסה? ידוע שאדם נושא אישה, יש שתי תהליכים שהוא עושה. ברגע שהוא נותן לה את הטבעת ואומר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, ושני עדים רואים את הקידושים, היא נהפכת להיות מאורסת לו.
שהיא ארוסתו עכשיו, היא אסורה לו ואסורה לכל העולם. עד שהוא מכניס אותה תחת החופה ועושים את 7 ברכות, אז היא נהפכת להיות אשתו. למה התורה נקראת מאורסה? אתם יודעים למה? כי התורה בפוטנציאל יכולה להיות של כל אחד. רק חסר עוד מעשה אחד, תעשה את המעשה נישואים. איזה מעשה? איך אני אעשה את המעשה הזה? לך תלמד תורה, לך לשיעורי תורה, אל תבזבז את הזמן שלך. הזמן זה דבר הכי יקר שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אתה מסיים יום עבודה, לך לשיעור תורה, אל תתבטל, חבל, חבל, חבל. איך היה אומר תמיד, אני זוכר הרב ניסים יגן, זכר צדיק לברכה, כן? אמר פעם דיברתי עם איזה בן אדם שילך ללמוד, שכזה, אמר לי אני לא יכול, אני בלילה, זה היה לפני שהוא נפטר לפני יותר מ-20 שנה, כן? אמר אני בלילה יושב עם הבן שלי, רואה משחק ביחד, אמר אני והנער להשתתח, כן? רואים ביחד. רבותיי, חבל, חבל ללכת לשיעור תורה, אדם שהולך לשיעור תורה, כמה טוב זה מביא הביתה, כמה יראת שמיים זה מביא הביתה, כמה ילדים רואים את אבא הולך לשיעור תורה, אומרים תראה מה זה, אבא שלנו, מה מעניין אותו, כן, מעניין אותו שיעור תורה, חוזר עם חידושים, חוזר עם הלכות שהוא למד, יש לו שאלה, יש לו את מי לשאול, חבל, זה השמחה הכי גדולה שלנו בחג מתן תורה, זה שאנחנו מקבלים עלינו לקבוע עתים לתורה. נתפלל לקדוש ברוך הוא, שנזכה לשמור ולעשות, ללמוד וללמד את כל התורה כולה, לקבוע עתים לתורה. צריך להתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא ייתן את הכוחות, כי כשאדם מגיע הביתה, כן, איכשהו כבר חושב לצאת לאיזה שיעור תורה, מה קורה? הוא מהסיגריה בא עוד פעם. ההוא תבוא, ההוא תלך, כן, זה ילך לשם, זה ילך לפה, עושים את כל המצוות שיש, חוץ מאיזה מצווה? לימוד תורה. צריך תמיד לזכור, רבותיי, יש ברייתא שאנחנו אומרים בבוקר, נכון? אלו דברים שאדם עושה אותם, אוכל מפירותיהם, ושם מונים את הדברים הכי גדולים. אז הכנסת אורחים, השכמת בית הכנסת, הבאת שלום, בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, ותלמוד תורה כנגד כולם. שאתה הולך לשיעור תורה, לומד שור שנגח את הפרה ונמצא הוא ברא בצידה, כמה צריך לשלם? חצי נזק, תדע לך, זה שווה לכל מה שראית. ושאתה תרצה ללמוד תורה, יצר הרע ימצא לך את כל המצוות שיש, יעשה לך הכל, יגיד לך, תעשה ככה ותעשה ככה, ויש מצווה כזאת, הוא ימצא לך את כל המצוות שאתה אפילו לא מכיר שהן מצוות, כן? העיקר מה? אל תלך ללמוד תורה. כי הגמרא במסכת קידושין אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורה תבלין, הוא יודע שהתורה זה כנגדו. אומר לך, לא, תן לך מה שאתה רוצה. כך, כן? תן לי הנפש כך מה שאתה רוצה. חוץ ממה? משיעור תורה. וזה הגדלות שלנו. לעזוב את הכל, חזרת הביתה, עזרת לאשתך, השכבת את הילדים, עשית מה שצריך, קניות, הכל. יהיה זמן, כמו שכתוב, קביעת עתים לתורה, כותב מרן שם בסימנים האלה, קנ"ד, קנ"ה, כן? כותב שם מרן שיהיה זמן לאדם קבוע. צריכים לזכור, רבותיי, בזה נסיים. כשאדם נפטר מן העולם שואלים אותו 3 שאלות, ראשי תיבות מקץ, משא ומתן נשאת ונתת באמונה, קבעת עתים לתורה, לא שואלים אותו כמה תורה למדת, האם סיימת את כל השולחן ערוך, האם סיימת את כל לא שואלים אותו, היה לך זמן שחזרת הביתה ואמרת עכשיו אני הולך ללמוד תורה, זה העבודה שלנו. לעמוד אחרי 120 ולהגיד לקדוש ברוך הוא, כן, הלכתי ללמוד תורה, היה לי שיעור קבוע, עזבתי את הכל, ניתקתי את הטלפון, ניתקתי את הכל והלכתי לחמצן האמיתי שקוראים לו תורת השם. פלל לקדוש ברוך הוא שנזכה. מה? צדיק, זה גם אני רציתי לשאול. צדיק. צדיק זה ציפית לישועה. סליחה. כן, ציפית לישועה. השאלה הראשונה זה נשאת ונתת באמונה. כן, קבעת עתים לתורה, ציפית לישועה. רבי חנניה בן הקשיא. מה?